כל השבוע כולם חיכו לג'רום פאוול, לא ידעו אם לפחד כי הוא אולי לא ידבר בצורה ברורה על הורדות ריבית, או לשמוח כי הוא הולך להיות יוני או ניצי. כולם חיכו, ג'רום פאוול ביום שישי סיפק את הסחורה. אבל זה היה סרטון אתמול ואני לא הולך פה להרחיב על זה יותר מדי. בואו נסכם את השבוע, נראה איך השבוע הזה התנהג, האמת, איך השבוע התנהג, זה לא היה מעניין, בעיקר יום שישי, העיף את הכל למעלה. נסכם את השבוע, חדשות שהגיעו במהלך ה-24 שעות האחרונות. ומה עוד? יאללה, נסתכל שבוע הבא, כי שבוע הבא יש דבר אחד מרכזי. אחד. נופנים לזה? יאללה, קדימה. מתחילים. אז מה המצב חברים? תודה שחזרתם וכרגיל ברוכים הבאים לכל המצטרפים והמצטרפות החדשים והחדשות. למי שלא מכיר, אני מיכה מאמריקה, אני מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם, בסופה שרק אנחנו מבינים. וכרגיל כל מה שאתם רואים הוא על דעתי בלבד, הוא איננו המלצה לפעולה, הוא כמובן איננו ייעוץ פיננסי. בואו נראה מה מצב הערוץ שלנו. אנחנו על 104. לדעתי יש מצב שאו טו אנחנו נהיה על 105, אם אני רואה נכון את המספרים בזמן אמת, בואו אני אגיד לכם בדיוק 104... 895. יש מצב, יש מצב ל-105 אם לא אז מחרתיים, אתם כמובן אם אתם חדשים פה, אתם יותר מוזמנים ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב. תעבירו גם פעמון להכל כדי לקבל התרעות על לייבים ושידורים חיים וכל דבר שקורה. כל מי שהיה בקהילה, כל מי שהתעדכן, כל מי שהיה מוכן, כל מי שלחץ על לינק בתיאור כדי להצטרף לקהילה, היה מוכן ליום שישי, היה מוכן לעלייה של הביטקוין, היה מוכן לתנודות, גם לכאן וגם לכאן, לא חזינו שזה מה שיהיה, אבל ידענו להיערך. אז אתם יותר מוזמנים להצטרף אלינו, לינק מופיע פה בתיאור. אפילו אם תרצו, יש גם לינק לקורס, אבל עדיף קודם להצטרף לקהילה ואז לקורס, עניין של הנחות והטבות שאתם מקבלים, אבל מה שבא לכם. מוכנים? סיכום שבועי, ככה הוא מתחיל. שבוע רגוע, ואז מגיע יום שישי. ראסל עולה ב-3.6 בשבוע, RSP, המדד המשולב, שימו לב, עולה ב-2%, ב-all-time high, S&P עולה ב-1.5%, ונסדק רק ב-1%. אז איך ה-RSP עולה ככה? הרבה מאוד מניות אחרות חוץ מה 7 עובדות יותר טוב מה 7. ככה נראים הסקטורים, שימו לב מי, real estate, נדל"ן, אחרי זה XLY, XLB, XLI, ומתחת, טכנולוגיה. אנרגיה גם שלילי, אבל לא משהו משמעותי, 009. מילים אחרות, מי שמתפקד, זה לא טכנולוגיה. זה הדברים האחרים, זה consumer discretionary, זה material, זה industrial, זה industrial, זה healthcare, זה real estate כמובן. זה לא טכנולוגיה. אם אנחנו מסתכלים על המגניפיסנט 7, אז כן, חלק עלו, NVIDIA עלתה ב-3.8, טסלה עלתה רק ב-1.9, גוגל עלתה ב-1.6, אפל דעה ל-0, מטא דעה ל-0, אמזון דעה ל-0, מייקרוסופט, שלילית לשבוע. הבנתם מי עלה? מי שהוא לא המגניפיסנט 7. מי שעוד עלה זה הביטקוין, והקורות, וכל מה שקשור בקריפטו. ביטקוין נכון לזמן הקלטת סרטון זה עולה ב-8.7%, הטרם עולה ב-7%, ואם אנחנו מסתכלים על המתכות, כסף וזהב עלו השבוע, בין 0.85 ל-28, קרוד אויל ירד ב-2.4 ונטרו-אלגז ירד ב-4.3. אתם זוכרים שהיה חוכמת ההמונים? אתם זוכרים שאתם בחרתם מניות בתחילת השנה? אמרתם, המניות האלה יתפקדו הכי טוב. אתם זוכרים ששמנו אותם בפורטפוליו, רצינו לבדוק אותם? אתם רוצים לדעת מה מצבם? קדימה. ככה זה נראה. תיק חוכמת ההמונים מוביל כרגע. פי שתיים מביצועי הנסדק, 34.19. למי שמכם לא מכיר ולא יודע מי יש במודל פורטפוליו הזה, חוכמת ההמונים 2024, המניות שיש בתוכו, הם המניות הבאות שאתם קבעתם אותן בזמנו. זה הראסל, זה הנסדק, זה ה-KRE, זה הארק, זה AMD, זה NVIDIA, זה SOFI, זה מייקרוסופט, זה אמזון, זה פייפל, זה פאלו-אלטו, זה פלנטיר, זה MARA, זה NIO, זה בבא. זה קוינבייס, שופיפיי, סולארג', מטה וטזלה. אתם קבעתם, כמובן המשקלים שלהם שונים והשתנו לאורך התקופה, בעצם סולארג' הצטמצמה והצטמקה לכדי 0.1, חסרת כל משמעות בהשפעה, <אז> היא התחילה ב-1.2, הצטמצמה לחלוטין, ואתם, אתם הצלחתם בעצם בינתיים, עד סוף השנה יש עוד כמה חודשים, אבל תשמעו, שיחקתם אותה. בינתיים. עכשיו זה מוביל אותנו לחדשות, שקף אחד על יום שישי, ג'רום פאוול בג'קסון הול אומר, The time has come. מי שלא יודע על מה אני מדבר, מי שרוצה סיכום, הוצאתי אתמול בבוקר את הסיכום הזה, The time has come, אתם יכולים לראות עם מבנה התמנל החדש, שבו אתם בעצם יכולים לראות את הכל ממוסגר, יפה, מסודר. בלייבים בכלל זה עושה את החיים פשוטים, לייב פתיחת צהוב, לייט נייט סגול. חריג וחירום באדום, תראו איזה יופי, מסודר, לפחות עד הפעם הבאה שאני אתחרפן. אז כן, ג'רום פאול אומר, אני אוריד ריבית, הוא גם לא אומר שהוא יוריד אותה לאט, הוא לא אומר יוריד מהר, הוא רק אומר, אני אוריד ריבית. שימו לב לזה, וזה הולך להניע את השווקים בימים הקרובים, בשבועות הקרובים, בחודשים הקרובים. חלק מזה נובע גם uh, העובדה שעשו עדכון רוויזיה לדוח המשרות, וגילו שיכול מאוד להיות שלאורך השנה האחרונה, עד מרץ 2024, דיווח המשרות היה, בוא נאמר, אפס. קצת אופטימי. הורידו את המשרודת כלפי מטה, מה שראה ששוק התעסוקה הוא לא כזה חזק כמו שכולם חשבו, זה כמובן הוסיף. ביטחון לפד, לבוא ולהגיד, The time has come. מה לחשוף השבוע? שתי ידיעות מעניינות מאוד, הראשונה בואינג שוב נכשלת, והפעם נכשלת בלהחזיר שתי אסטרונאוטים שהיא העלתה לתחנת החלל, את באז ווויליאמס, ובעצם, eh, בוטש ווויליאמס, סליחה, והם בעצם תקועים שם. כנראה לפחות עוד חצי שנה עד שספייס-אקס אה, של השנוא על הממשל מכל אילון מאסק תחזיר אותם מהחלל. אה, באמת, בואינג חברה שצריכה לעבור שידוד מערכות משמעותי. עוד מעט תשמעו על עוד חברה שכבר מבינה שכנראה עומדים לפרק אותה לחלקים. אתם תשמעו עוד מעט, אתם אפילו... אתם כנראה חלקכם עובדים שם. אז בואינג לא מצליחה להחזיר את ה... את האסטרונאוטים שהיא שלחה. בית קינדינג מעדכנת ש-Generated AI Spending is expected to search צפוי לעלות בצורה משמעותית בארבע שנים הקרובות. מצטרף לסרטון שדיברנו על זה בהקשר של NVIDIA. מ-40 מיליארד דולר השנה, 2024 ליותר מ-200, ו-1 מיליארד דולר ב-2028, זה אומר שיש לנו Compound Annual Growth Rate של 60. אחוז, קצב צמיחה דרמטי מ-40 ל-201, ואתם אומרים לעצמכם, זה בועה. מי משתמש בכל כך הרבה? זה לא הגיוני. אנדי ג'סי, איפה אתה, אנדי ג'סי? מנכ"ל האמזון, בא ואומר, חבר'ה, איזה בועה, על מה אתם מדברים? אנחנו בדקנו. הזמן הממוצע כדי לשדרג אפליקציה ל 17 צנח מ-50 ימי פיתוח לכמה שעות. אומר אנדי ג'סי, מנכ״ל AWS לשעבר, היום מנכ״ל אמזון. ההערכה שלנו אומרת שזה חסך בערך 4,500 שנות פיתוח. מפתח הולם, לצורך העניין, נגיד 200-250 אלף דולר, תעשו את המתמטיקה כמה כסף זה חסך. כל חברה שחסכה כל כך הרבה כסף, ברור שתשדרג שבבים. אין פה בכלל דיון. אז אנדי ג'סי, גם זה קרה במהלך סוף שבוע. אינטל! ביום שישי דולף שאינטל מעסיקה את מורגן סטנלי כדי להגן עליה מפני התקפה של אקטיביסטים. אינטל מבינה שביצועי המניה גרועים, של סדר גודל של נפילה של 60% בחודשים האחרונים, תוביל למצב שהאקטיביסטים ישימו עין על ההנהלה, על המנכ״ל, על החברה וינסו לפרק לה את הצורה. אז אינטל מנסה להתגונן. במהלך שנראה כמו מהלך נואש לנסות אה, להילחם במה שכנראה צריך להיות, אקטיביסטים צריכים אה, להעיר את החברה הזו. וזה על רקע עזיבתו של ליפ בונטן, אה, שעוזב את הדירקטוריון של אינטל אחרי שנתיים בתפקיד, מה שנראה מאוד מאוד מוזר ותמוה. FDA, רשות התרופות האמריקאי, מאשרת לפייזר ולמודרנה חיסון קוביד חדש, אה, יכול להיות שהוא גם משולב שפעת, אם אני לא טועה. טוב, למי שעדיין צורך את זה, זה יכול להיות מעודכן. וזה כמובן, גם על זה היה סרטון השבוע, אריק שמיד מעדכן אתכם שלפי החישוב top of the envelope שהוא עשה, מפית של דדש, אם חברות הולכות לקנות ב-200-250 מיליארד דולר שבבים, ותיתנו price to sales ל-NVIDIA של 20, NVIDIA שווה 5 טריליון דולר, והוא אומר, בלי להיות יועץ פיננסי, תעשו את המתמטיקה באיזה חברה להשקיע. את הכסף. מאני מרקט פאנס, קרנות כספיות, אגחים, שיא כל הזמנים, 6.24 טריליון דולר יושב בצד ומחכה, אני לא יודע למה. מחכה. עוד מעט יתחילו להוריד ריבית, הכסף הזה יצא משם, לאן הוא ילך? כנראה לא לראסל, אבל יכול מאוד להיות שהוא ילך לחברות הדיבידנד דווקא. למה לחברות הדיבידנד? כי בעצם מי שפוחד לאבד את ה-4-5% אחוז אג"ח, יעבור לחברות אחרות שנותנות 4-5% אחוז בתור דיבידנד, ויפסיד את כל התשואה שהשוק יודע לספק מתחילת השנה. כי אם פספסתם את המספר פה, המספר פה אומר לכם שמתחילת השנה year to date ה-S&P 500 עלה כבר ב-19%. אחוז. 19. הממוצע, אני מזכיר לכם, הוא 10%. אחוז. הקגר בחמש שנים האחרונות של ה-S&P עומד על 30, סליחה, בחמש שנים האחרונות הקגר עומד על 8%. אחוז. קגר, Compound Alion Growth Rate. תזכרו. מה אני יכול להגיד לכם? אני לא מבין למה אנשים עושים את זה. אלה אם יש להם מיליארדים. ואתם זוכרים שהדולר מת? אז פחות. US dollar is being used in 48% of global payments, 48% מהתשלומים בסוויפט מבוצעים על ידי הדולר. עלייה לשיא כל הזמנים. אז למה הדולר מת? הוא לא. פורד מעכבת את הבנייה של המפעל ה-EV החדש, היא אומרת, אין, אף אחד לא קונה, אנחנו מפסידים על הכסף, עדיף שנעכב. אני יכול להבין אותם. נטפליקס רואה גידול בפרסומות. ב-150 אחוז, הם טוענים שזה בעי לפי התוכנית, השוק אומר All Time High. אילי לילי ביוני הראתה שחיסוני הטריזפטייד, שזה בעצם חיסוני הרזייה ללא החלק המרזה שלהם, מציג שיפור בבעיות אה, נשימה, ב-21 ליוני מציג בעיו, או שיפור בבעיות שינה, ב-1 לאוגוסט מוריד את הסיכון למחלות לב, וב-20 לאוגוסט מוריד ב-94% את הסיכוי לפתח טייפ טו דיאביטיס, שזה סכרת מבוגרים, אם אני לא טועה, זאת המילה המתאימה לקרוא. אילי לילי. וביום שישי הייתה אדומה. ראיתם מה זה? הפרם והותלס.קום מציעים לכם ללכת לחופשה היום ולשלם אחר כך. בואינג עוצרת, בואינג, נו, מתי אי פעם יהיה חדשות חיוביות על בואינג? עוצרת את הניסויים של 777-9, אם אני לא טועה, או 10, בגלל בעיות שיש להם במטוס. טראמפ רוצה להציע לת, לאילון מאסק תפקיד בממשל, כל זה כמובן אם טראמפ יזכה. השוק כרגע מתנהג כאילו טראמפ עומד לזכות, לפי מה שזז בשוק. הסקרים כרגע 50-50, לכו תדעו. קמלה הריס מציעה למסות את כולם ב-28% טקס רייט, היא מציעה למיליארדרים מביניכם, וכן, אני יודע, יש אנשים שכתבו לי בתגובות, מיכה, איך אתה לא מדבר על זה שהיא עומדת למסות את המיליארדרים? אז למיליארדרים מביניכם היא הולכת להעלות את המיסוי, או לפחות, הצוות שלה זורק את כל הרעיונות האלה לאוויר, בפועל היא עוד לא זכתה ועוד לא העלתה מיסוי פעם אחת, אבל... ניתן לה לזרוק מלא רעיונות באוויר. AMD רוכשת את ZT Systems כדי לעזור לה לשפר את, ה את היכולת להגיע להייפר סקיילרס, כי אני מזכיר לכם שהולך להיות 200 מיליארד דולר כסף שייכנס לעולם הסרברים. גולמנד סאקס חותך את הסיכויים למיתון ל-20 אחוז. הוא העלה את זה מ-15 ל-25 ועכשיו אלה, יוריד את זה ל-20. כמו שאמרתי לכם, כשהוא העלה את זה ל-25, ככה כשהוא מוריד ל-20, כל עוד זה מתחת ל-50 אחוז, אין לזה שום משמעות. GM ואובר חוברים יחדיו, או בעצם היחידה של GM קרוז חוברים יחדיו לתוכנית לייצר בעצם מוניות ללא נהג, ובעיקרון אלה היו החדשות, תאמינו לו, לא היו הרבה חדשות, וזה מביא אותנו לשבוע הבא, או הזה. אני יכול לספר לכם סיפור ממש מגניב על השבוע הזה. הולך להיות שבוע מעניין, תנודתי, התייחסות למה שפאוול אמר, חששות בשוק, אופטימיות בשוק, את כל הדברים האלה אני יכול לספר לכם, אבל בפועל, עזבו שטויות. השבוע, אם שבוע שעבר היה שבוע השבוע פאוול, השבוע זה שבוע NVIDIA. יהיו סרטונים, אני אגיד לכם אם כדאי לקנות או למכור, ואני אגיד לכם כבר עכשיו התשובה היא לא יודע. אבל NVIDIA, זה השבוע שלה. כולנו רוצים לראות את הבער עוד יותר גבוה. השאלה כמה גבוה. כמה אינבידיה מצליחה להביא כסף? כמה העיכוב של בלקוויל משמעותי? nobody knows. אנחנו נגלה את זה ביום רביעי. יהיה לנו כמובן לייט נייט, וזה כבר, תסגרו ביומן, תודיעו לחברים, רביעי בלילה לייט נייט, אנחנו לא מפספסים. נפגשים ביחד, פופקורנים, טלפונים פתוחים, מסכים. לייט נייט שאנחנו רוצים לשבור בו תתכוננו אינבידיה. מי עוד מדווחות השבוע? אז ככה, Pindua Duo PDD, מדווחת בשני לפני פתיחת מסחר. Trip.com וטויה, סיום מסחר. מילים אחרות יום שני, לא מעניין. יום שלישי, סקוטשיה בנק, BMO, בנק אוף מונטריול, אלוט, עוד איזה כמה חברות פחות מעניינות, כבר אתם רואים שזה דעיכת המדווחות. סנטינל 1 ביום ראשון אחר הצהריים, PVH Box, אמברלה, נורדסטורם, ויום רביעי. שתי חברות AI מרכזיות עומדות לדווח. החברה שמלבישה את ה-AI מדווחת לפני פתיחת מסחר, זו אבר קומבין פיץ', חברה שמספקת אוכל לעובדי ה-AI צ'וי, חברה שמסיעה את עובדי ה-AI לי, החברה שהם קונים בה בגדים נוספים, קולס ופוטלוקר, שהם נועלים ומתרחצים עם בטן בודי וורקס וכולי, זה רביעי לפני פתיחת מסחר. ובסיום מסחר, מה אני אגיד לכם? אפשר לבקש יותר מסיילספורס, קראודסטרייק, הפרם, אוקטה, פיור סטורג', וויבה, פייב בילו, HPQ ונטאפ שידווחו? כן, אפשר לבקש שגם אינבידיה תדווח באותו יום. יום רביעי הגדול, תודיעו בבית, אין טלוויזיה, השלט אצלכם בכיס, אתם לא נותנים לאף אחד לגעת בו. שלט בכיס אחד, טלפון בכיס אחר, ואתם מוכנים. יום חמישי, בט-ביי, דולר ג'נרל, אמריקן איגל ארטפיטרס ואוליז, גם בירקנשטוג וברלינגטון. ובסיום המסחר, דל בדל, לולו למון, אלטה ביוטי, מי חמדתך לאלטה ביוטי? מרוול גאפ ששינתה את הטיקר שלה, מ-GPS ל-GAP. אוטודסק, מונגו דיבי ואלסטיק. ובשישי כבר אין כמעט חברות, חיפשו שקית קניות ואיזה ג'ינגו סולר, לא <אדם> יודע מה זה הדברים האלה? זה מוביל אותנו לאירועים המרכזיים, יש לנו PCE ביום שישי בבוקר, שדי כבר יודעים את התוצאה שלו, כי את ה-CPI ואת ה-PPI. אז uh, כולם יחכו לזה, יום רביעי יקבע את הכל, עזבו אתכם משטויות, וזה מוביל אותנו ל-SNP. ה-SNP, אתם יודעים מה, אני רוצה להתחיל דווקא ב-RSP, במדד ש... שבו החברות הן שוות. RSP ב- All-Time I, בשיא כל הזמנים. כש rsp ב- All-Time I, בשיא כל הזמנים, אנחנו הולכים ל-SNP, ורואים שהוא מתקרב לשיא כל הזמנים, אנחנו הולכים לנסדאק, ורואים שהוא מתחת לשיא כל הזמנים, אנחנו מבינים שהרלי מגיע מאזורים אחרים. לאו דווקא מאזורי הטכנולוגיה. אז בואו נסתכל על ה-SNP-C, כל הזמנים עומד בגבוה של התאריך ה-16 ליולי. 565.16 ב-SPY, אני אשים את ה-SPX, שיהיה לנו את זה מספרים עגולים. 5,669.67, אנחנו קרובים לשם מאוד. אם נקבל את זה או לא השבוע, נראה שיש סיכוי שכן. מה עוד, השארנו גפו מאחור, באזור 5,400. אבל כרגע עם המומנטום של פאוול יכול מאוד להיות שאנחנו נקבל פריצה ורק אז תיקון. לא מן הנמנע שמשקיעים ייבהלו מדוחות התעסוקה, אולי מאיזה אירוע חיצוני כזה או אחר, ונקבל תיקון ב-SNP, אז רק תהיו מוכנים לכל כיוון, אבל בגדול תדעו, עד יום רביעי, הכל יכול לקרות. אחרי יום רביעי התנודתיות בשיא NVIDIA מדווחת. אני הייתי מחברי אמריקה, מקווה שנהנתם מהנעימות של סיכום השבועי. עד הוידאו הבא, עד הלייב הבא. נתראה בקהילה, יאללה ביי.